שנייה. יואו! איזה שטע. תאמין לי, אתה היית כמטר באוויר. תמיר. קח את זה רחב. עידו, הוא לא רוצה לשמוע, אתה לא רואה? מישהו פה רצה ניסן! תמיר! לא, תן לו, הוא אוהב להשתולל, נו מה, הוא יכול לעבור את זה בקלות. מה הוא יכול? הוא יכול לעבור את זה בקלות, סתם הוא משתולל. רחב, נשמה, רחב! אם היית עושה את זה עם ניסן, אתה יודע איך היית בוא, עם גוריוס. אמרת, זה מדרגה קטנה. לא עוד פעם. תראה את הקוד הזה.